שאלה טובה. במשטרת ירושלים אומרים שמדובר בסכסוך ממושך בין בני זוג גרושים, ועד כה לא התקבלה ממח"ש הנחיה להשעות את הבעל מתפקידו. פרקליטו של השוטר אומר שסיפור האונס מצוץ מן האצבע, ומוסיף שנגד האישה נפתחו תיקים פליליים, דווקא נגדה, בחשד לאלימות. בווילה ואנזה בגרמניה, שבה גובש הפתרון הסופי של הנאצים, ציינו היום 50 שנה למשפטו של אדולף אייכמן, אחד ממשתתפי הוועידה. שלחנו ליאור פרידמן היה שם. מחוץ לווילה ואנזה, אחד האתרים המקוללים בהיסטוריה היהודית והאנושית, שרו וניגנו היום חיילי צבא ההגנה לישראל בעברית. במדשאות המוריקות האלה, על גדות אגם מחוץ לברלין, עם ארוחת בוקר וחוסות קוניאק, ניסחו ב-20 בינואר 42 אנשי המשטר הנאצי את העקרונות ודרכי הפעולה של הפתרון הסופי לשאלת 11 מיליון יהודי אירופה. בין המשתתפים היה גם אדולף אייכמן, האחראי על פרוטוקול הוועידה, אותו אייכמן שלפני 50 שנה בדיוק, נידון למוות במשפט שהסעיר את מדינת ישראל. משפט אייכמן נתן להם איזו לגיטימציה שלהם לגרמניה אחרת. זאת הייתה גרמניה של אז, הנציונל סוציאליסטית, ועכשיו אנחנו בגרמניה אחרת, והם מודים לנו על כך. בראש המשלחת הישראלית, השר יוסי פלד, ניצול שואה שעמד מאחורי אירועי היובל למשפט אייכמן. אין לי שום עניין לא לראות לא את אדריך, לא את אייכמן ולא אף אחד מהם, אבל בדמיוני אמרתי, בכלוב הייתי מביא אותם לפה, שבמקום הזה יראו את חיילי צה"ל. היו כאן היום הרבה סגירות מעגל מרגשות. לא רק של הניצולים, לא רק של האנשים שלחדו ושפטו את אדולף אייכמן, אלא גם של ממשלת גרמניה, המדינה שנציגיה חתמו כאן לפני 70 שנה על הפרוטוקולים היבשים שקראו להשמדתם של יהודי אירופה, והיום מנסה להוכיח שהיא מדינה אחרת. ליאור פרידמן, חדשות ערוץ 2, וילה ואנזה, ברלין. 50 שנה. אנחנו נותנים להפסקה נוספת.